הדוברת הבאה שלנו, גברת שלומית ליר, מהתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן, דוקטורנטית בתוכנית הזו ויועצת בנושאים של ניו מדיה. היא תדבר בנושא של הרגשתי סוג של ניכור, התנשאות וזהו, ניתוח רעיונות עם משתתפות בסדנאות מדיה חברתית. טוב, אז שלום רב, אני מאוד מאוד שמחה להיות פה, מאוד מודה למארגנות ולמארגנים על הכנס הזה ועל הנושא הזה, הבאתו כנושא מרכזי. אני התחלתי דרכי כפעילה חברתית בוויקיפדיה, העליתי כמה ערכים, הבנתי את הבעיה והעברתי בעצם, גם אחרי שהערכים שלי נמחקו, לא זה שאני סבתא, אבל ערכים שאני מצאתי אותם ראויים וחשובים נמחקו. ועברתי עוד כמה חוויות במהלך שהותי ביישום הזה, אבל לא ויתרתי עליו לחלוטין. הבנתי שיש פה משהו שצריך לחקור, שצריך לפעול, שצריך לשנות גם מבחינת הממשק וגם מבחינת גיוס נשים וכמובן גם מבחינת תוכן. אני רק אגיד שהמחקר שלי הוא בהנחיית פרופסור אורלי בנימין ופרופסור גוסטבו מש, ואני אציג לכם את הנתונים הראשונים שלו. אז ראשית מדובר במחקר פעולה, עוד פעם, זה המקום שבו האקדמיה מורידה את הכובע הרשמי, נכנסת לתוך השדה, בודקת ואומרת, החוקרת לא נמצאת מחוץ למחקר, אני כחוקרת יכולה לפעול ולשנות את המציאות. קבוצת המחקר שלי הייתה פעילות חברתיות, נשים או פעילות ציבור, נשים מהפוליטיקה, מנהלות ארגונים, מתנדבות, נעמת לקחה חלק במחקר, אז היו כמה נשים מנעמת. ובעצם המחקר בחן את ויקיפדיה, טוויטר, פייסבוק ובלוגינג בהקשרים מגדריים. איפה בעצם האפשרות להעביר סדנה שקשורה לתחומים האלה מייצרת שינוי? איפה היא מייצרת אפשרות להשמיע קול? ואני אדבר אם אספיק בזמן על העניין של הקול הנשי ומה קרה לו במהלך ההיסטוריה. ואיפה בעצם, כמו במקרה של ויקיפדיה, בעצם יש שתיקה. אני לא אומרת השתקה, אבל יש סוג של שתיקה. המידע בעצם, את המידע אספתי ברעיונות לפני הסדנה ואחריה, כדי לבדוק באמת מה קורה בשטח ומה קורה במרחב המקוון. אז קודם כל, למה בכלל לגשת, למה לחפש מרחב אלטרנטיבי? למה לא לבדוק את העשייה שלנו, אנשים, במרחב היומיומי, בפעילות שלנו בשטח? והתשובה, אני חושבת שאליזה לוי אמרה אותה מאוד יפה, גם הזכיר את המחקרים, יש הדרה מאוד ברורה, צירים, גרפים שאי אפשר, לא משתמעים לשתי פנים, מי נמצא בתקשורת? אנשי מדיה חדשה קוראים לה המדיה המסורתית, טלוויזיה, רדיו, עיתונות, ואפשר, אני יכולה להגיד, בלי כחל ושחק, יש שם דומיננטיות גברית מובהקת. לא רק בכמות, אלא גם בתוכן. אנחנו בדרך כלל על תקן של קורבנות, הרבה פחות על תקן של פרשניות, הרבה פחות על תקן של מבקרות. יש שם, אוקיי, אז קמה פלטפורמה חדשה שזו האינטרנט, והפלטפורמה הזאת היא נורא מסעירה. היא פתוחה לכולם, היא אינטראקטיבית, היא סינכרונית, יש בה משהו מאוד מרגש שקורה, וכפעילה חברתית, שאני לא שוכחת את הכובע הזה, כי אני מאמינה שאנחנו פה בעולם לעשות איזה שינוי, אמרתי, אוקיי, יש פה מקום גם לנשים, גם לקהלים מודרים נוספים, כמו שאמרה קרין קודם לכן, להיכנס ולעבור ממקום שהידע מרוכז על ידי מספר מאוד מצומצם ומאוד מוגדר, אתנית, כלכלית, מעמדית, למקום שבו אנחנו גם משמיעות את הקול שלנו. אז אני רק, לא את כל חוקרת מדיה יכולה להגיד שיש שתי גישות, אני רק אזכיר אותה ממש בקצרה לפני שנמשיך, יש את הגישה האוטופית, שהייתה בעיקר בתחילת הדרך, של חוקרים וחוקרות, חוקרות וחוקרים, שרואים את המדיה החדשה כמקום ליצור שינוי רחב וכיף בחברה. מקום להביא דעות אחרות, מקום לעשות תיקון חברתי, מקום שבו לנו, העם, האנשים, יש את הכוח לדבר ולייצר שינוי. לעומת זאת, בקצה השני של הסקאלה, קיימות הגישות הדיסטופיות, אם אוטופיה זה איזשהו עולם אידיאלי, הגישות הדיסטופיות הן יותר פסימיות,
והם מדברים במונחים של שיעתוק מבנה הכוח הקיימים. כלומר, אותם חוויות של הדרה, של השתקה, של סוג של אלימות, סוג של הבניות גבריות שאנחנו כנשים נתקלות בהם במרחבי היומיום שלנו, מוצאות את דרכן לרשת. ויש לכאן ולכאן חוקרים וחוקרות בעניין הזה, ואני יכולה כבר עכשיו להגיד לכם מה הייתה תוצאת המחקר, אתם יכולות להם, שבנוגע לוויקיפדיה, באמת הגישות הדיסטופיות מתבררות כמוצדקות יותר. זאת אומרת, יש מגמה שלילית בכל הקשור להשמעת קול בוויקיפדיה. אני אעבור לניתוח התוכן. עכשיו, המחקר שלי הוא מחקר איכותני. עוד פעם, זו גישה פמיניסטית לידע שהיא שונה, ואנחנו, אני מקווה שאני אספיק ודבר גם מה זה ידע, למי יש בעלות על הידע, ומי מגדירה מה צריך להיכנס ומה צריך להיחשב כידע, ולמה יש לזה משמעות פוליטית חשובה כל כך. המקום עכשיו, מחקר איכותני, אני באמת הולכת לאנשים עצמן, הן עברו את החוויה הזאת של הסדנה, ואני רוצה להודות לדוד שי, שהוא היה המרצה הראשון שלנו, והוא גם היה כתובת לאורך כל פעילותי בוויקיפדיה, היו הרבה דברים שדיברתי איתו, הוא הקשיב, הוא שמע, היה עם מי לדבר, וגם לחנה יריב ולדגלס שפגשתם קודם לכן. אז אנשים עברו 4 סדנאות בוויקיפדיה, ואחר כך אני, אחרי תקופה של כמה חודשים, שאלתי אותם... נכון, נכון. חנה, אל תגלי את הסוף. אוקיי. נכון, נכון, אבל עכשיו יש לך הזדמנות להבין את העולם הפנימי שנותר בדרך כלל חסוי. אז אומרת גלית, עדיין עוד לא כתבתי ערכים, זאת אומרת, עוד לא. יש במילים שלה איזשהו רצון לכן, ורוב הנשים ששאלתי אותן בתחילת הסדנה רצו לכתוב. היו להם תוכניות, זה קסם להם היכולת הזו. והסיבה שעליה דיברנו בכמעט בכל פאנל היא הזמן הפנוי. אבל אם אנחנו שואלות את בתיה, אז בתיה כבר מציגה חוץ מפנאי של זמן, היא אומרת, לא היה לה את הפנאי הנפשי. ובתיה, אם אתם קוראות את מה שהיא אומרת, היא מדברת במונחים של הישרדות. וזה גם מאיר איזשהו אספקט על חייהן של נשים בעולם הממשי. אני תכף מגיעה לשלומו. אוקיי, אני אסביר למה זה גם חד ערכי, וברגע שיש לנו, מה שמך? עמנואל. עמנואל, ברגע שיש לנו תופעה חברתית כל כך מובהקת של חוסר, המקום הוא להבין למה. עכשיו, שאני הסתכלתי פה, שנייה רגע, עמנואל, שאני הסתכלתי על העולם ומאוד שמחתי על הקיום של המפגש הזה, אני שמתי לב שיש פה מעט מאוד גברים, ויש פה רוב נשי שאני שמחה עליו. זה באמת לא מחקר שבוע, אם לא משווים את זה לצד השני, שמות היא נכנסת. אני רוצה להגיד שהעניין, אני שאלתי את השאלה הזאת בגלל שהנתונים האלה לא עוסקים רק בנשים, הם עוסקים גם בגברים, ואם יש איזושהי תופעה חברתית של הדרה, אז לכולנו, גברים ונשים כאחד, יש אחריות עליה. עכשיו, מה, התשובה של דורית, היא אומרת, אם אני מפרסמת ערך, אני צריכה לעשות תחקיר. זאת אומרת, יש פה עוד היבט לסוגיה, שאלה פה האדון קודם לכן, שהוא אמר, אני לוחץ אנטר וזהו. לא, יש פה איזשהו היבט של כתיבה נשית, שהיא כתיבה מדויקת יותר, כתיבה שבעצם רוצה לכתוב את העובדות ממקום מעמיק יותר. אפשר להגיד, זה טוב? אפשר להגיד שזה טוב? אנחנו יכולות להגיד שזה טוב, שזה פחות טוב, אבל יש פה תופעה, והיום אנחנו יושבים בנחת ומדברים על, מדברות על התופעה הזאת ומה היא אומרת. והאחרונה אלה אמרה שהיא דווקא כן ערכה ערך מאוד חשוב, היא אומרת, אני רואה בזה סוג של יציאה לאור, גם סוג של מאמץ, הדברים האלה צריכים תמורה בעולם. כשאת שייכת לקטגוריה של נשים שמרוויחות פחות בעולם, וזו קטגוריה ברורה מאליה, כל העניין של התמורה הכספית הופך למחודד יותר ומשמעותי יותר. אבל אני חושבת שהזמן הוא לא הסוגיה העיקרית. כי אם היה משהו אחר בפלטפורמה, אני בטוחה שהיינו רואות בה הרבה יותר נשים. מה שאני חושבת, הדבר העיקרי שעלה, וגם מבחינה אישית, שאני חוויתי את ויקיפדיה, וגם
מהנרטיבים של אנשים שהשתתפו במחקר, זו החוויה הזאת, החוויה של הדחייה, חוויה לא נעימה. אם אנחנו מסתכלות עוד פעם על מה שאלה אומרת, הרגשתי מקום קר, לא תומך, לא אוהד, לא בואי, תעשי בצורה אחרת, אנחנו נעזור לך, פשוט איקס, דחייה וזהו. עצם, תקשיבו למילים איקס, דחייה וזהו, אפשר כמעט לשמוע את האלימות, את החוסר דיאלוג בכל הקשור לניסיון שלה לעלות ערך. בדברים של כוחי היא מייצרת השוואה לפייסבוק, שהיא אומרת בפייסבוק היה לה, קרה לה מקרה דומה, משהו שהיא כתבה נעלם, היה לה למי לפנות, פה אין לה למי לפנות, היא לא יודעת מי, האיש היחיד שהיא מכירה הוא דוד, אין לה פנים, אין לה טלפון, אין לה איזשהו שם. אני חושבת שזה שהדבריים מעוררים התנגדות זה סימן טוב. אוקיי. בעיניי זה סימן טוב. עכשיו, אני רק מבקשת את כל ההערות והתגובות בסוף יהיה לנו זמן לשאלות. אני מבקשת לתת זמן בכבוד למציגות שלנו שיציגו את המחקרים שלנו. ועוד פעם, לא רצו לקבל את הערך שרציתי ולא שמתי בקטע פרסומי. זה ממש משהו שמשרת את הקהילה, לא כדי לקדם עסק. שוב, אולי לא כתבתי כמו שצריך. משהו שאני צריכה לשפר אותו. מה שקורה פה בנרטיב הזה וגם בנרטיב של שירה, התבאסתי, הוא תיקן את ש... אוקיי. לא נכנסתי, כתבתי אולי 3-4 שורות, אבל זה הקטע של הכתיבה שלי. ומישהו תיקן לי את זה וכתב את זה אותו דבר בצורה כל כך ברורה שהתבאסתי. הוא תיקן את שלי. זה בטח היה ויקיפד, זה היה כל כך מעצבן. המקום הזה של ערעור הביטחון ביכולת הכתיבה. עכשיו אנחנו באות למרחב הזה לא ממקום איסימטרי. אנחנו נוסעות על גבינו, נוסעים ונסעות על גבינו היסטוריה. וההיסטוריה אומרת שהכתיבה הייתה, וגם הדיבור בעניין זה, הייתה מלאכתם של גברים, בעברית על אחת כמה וכמה, ולכן הטיעון של 23% חשוד בעיניי מבחינה מחקרית, בויקיפדיה ישראל, מבחינה מדעית. אנחנו לא באות ממקום סימטרי, בעצם נשים התחילו לכתוב מתי, בסוף המאה ה-18, המאה ה-19, מתי, כשהכתיבה הפכה להיות אינדיבידואלית. ובעצם הקול שנשים הביאו זה קול שאף אחד אחר לא יכול להביא אותו, זה הקול של החוויות שלנו בעולם כנשים. העברית למשל הייתה השפה הכי מדירה, גם בגלל שהיא שפת אב, לשון זכר מככבת בה, וגם בגלל שהיא הייתה שפת קודש. והנורמה הייתה שאישה מדברת, ואני חושבת שהגבר פה הציג את זה מאוד טוב, זה לא נשי, לא נשי להשמיע קול. אז we are catching up, אבל אני חושבת שהוויקיפדיה מחזירה אותנו למקום ההוא, למקום של הכללים הנוקשים, למקום של המבט הבוחן, למקום שבו יש בעלות על הידע. והחוויה הזאת מציגה פחד כל כך גדול בקרב חלק מהאנשים, שפה בדוגמה של כוחי היא אפילו לא כתבה, אבל היא מדברת על החוויה הזאת במונחים של פחד, במונחים של לחץ ובמונחים פיזיים של כאב מאוד גדול. הלב שלי היה רופף. לא יכולתי להכניס עוד לחצים. השקף הבא עוסק באחת הסוגיות המאוד מעניינות, ואני אהבתי מאוד את מה שאליזה לוי אמרה פה. היא בעצם אמרה, למי יש בעלות על הידע? מה זה ידע? ושנשים התחילו לכתוב, כל עולם הידע השתנה. כי פתאום ידע ומחקר, גם באקדמיה, אם פעם מחקרים היו על נושאים מאוד מסוימים, היום אני יכולה לחקור על מחקר שלם לפי מנהגי הכביסה, לפי מנהגי הבישול, לפי המצרכים שנקנו. האופן של הידע השתנה. ודורית מביאה פה סוגיה מאוד מעניינת. היא ערכה איזשהו ערך, והיא ציינה שם על אותה אישיות שהיא נשואה. ואז מישהו ענה לה, ואפשר להבין את מה שהוא אמר. הוא אמר, איך יכול להיות שהיא נשואה? הרי אין נשואים חד מיניים בישראל. הרי זה מגוחך. זאת אומרת, ואז היא אומרת, רגע, מי מגדיר לי, אנחנו נשואות, מי מגדיר לי שזה לא יכול להיות, למי יש בעלות על הידע? פעם אם הייתי אומרת את הדברים האלה, זה היה מגוחך לחלוטין, אבל היום אנחנו בעידן פוסט-מודרני, היום אנחנו בעידן שהוא במידה רבה תוצר שלו זה הרשת,
מי מייצרים את מרב המידע בעולם? אנחנו, הגולשות והגולשים. והידע הופך להיות גמיש ונזיל יותר. גם ההבחנות שלנו כחוקרות של ידע משתנות. מה שהיום מקובל במחקר יכול להשתנות מחר, יש הרבה פרספקטיבות. אנחנו מבינות שידע הוא תלוי מיקום, מעמד, סטטוס. אין כזה דבר ידע ניטרלי באמת. קחו את הערך המצטיין כלשהו בישראל ובארץ אחרת, תמצאו שני ערכים שונים לחלוטין. וזה מחדד את הנקודה כמה חשוב שבויקיפדיה יהיה מגוון של דעות, כולל לא רק מבחינה מעמדית ואתנית, אלא כמובן כמובן גם מבחינה מגדרית. הנקודה האחרונה של גלי היא גם מאוד חשובה. גלי היא חוקרת, והיא אומרת, יכול להיות, וזה קרה גם לי, שאני אבוא מתחום הידע שלי, יש לה איזשהו ידע שהיא מאוד מומחית בו בתחום המוזיקה, אני אכתוב איזה ערך, והתבקח איתי מישהו שאין לו את הידע הזה, וימחק לי או אני אתחיל להיכנס לאיזה דיאלוג שהוא לא מקדם את העניין. גם זה בעצם קיים, וחוקרים מדברים על היררכיה סמויה שקיימת ביישום הזה, כי לי זה קרה אותו דבר שלי, זה תחום מומחיות. כתבתי בו ערך על איזשהו סרט, אני לדעתי כל סרט ראוי לערך, ומישהו בא והעביר את זה לתת נושא בערך אחר. הוא לא מבין בסרטים, וזה ברור, הוא גם לא עשה את זה ממקום רע, אבל מי יש בעלות על הידע, מי יחליט איפה הידע צריך להיות, ולמה הגבולות של ויקיפדיה הם כל כך נוקשים? אני כבר מסיימת, אוקיי. פנינו לאן? אז אני אגיד ככה, אני חושבת שאנחנו בעידן מאוד מסעיר. אני בעצמי הרבה שנים הייתי בתחום ההייטק, אני בעברי מהנדסת מחשבים, אני מסתכלת קדימה ואני רואה איך העולם הולך להשתנות. אני חושבת כשאנחנו נכנסות לטכנולוגיה בתחילת דרכה, הטכנולוגיה בתחילת דרכה היא גמישה. ככל שעובר הזמן, הטכנולוגיה הופכת מוגדרת, מותחמת, ואי אפשר לשנות אותה. לכן אני עשיתי את המחקר פעולה הזה. לכן אני מעבירה סדנאות לנשים בויקיפדיה. לכן אני פועלת עם נשים, כי אני מאמינה שככל שאנחנו ניכנס מהר יותר, נוכל לשנות ולהתאים את הפלטפורמה לצרכים שלנו. יש שתי גישות. גישה אחת אומרת, הגישה הצרפתית של חוקרות צרפתיות, היא אומרת, תעשי לך שפה משלך. אנחנו חיות כבר במציאות שנקבעה, כמו שאמר הבחור, נקבעה על ידי גברים. במהלך ההיסטוריה הם עשו מהלכים שאי אפשר לבטל אותם. חוקרות צרפתיות אומרות, תעשי לך שפה משלך, משל עצמך. תבני לך סינטקס אחר, תמציאי מחדש את המציאות. ואם ניקח את זה באנלוגיה לעולם הזה, תבני לך יישום מקביל. חוקרות אמריקאיות אומרות, לא. כי אי אפשר להתעלם ממה שכבר קרה. אנחנו ניקח את מה שכבר ישנו, ואנחנו ננחס ונתאים אותו לנו. אני שמחה על קיום המפגש הזה. אני מאמינה שיש לנו תפקיד מאוד חשוב לקחת את הזמן, לחשוב על הדברים ולשנות את היישום הזה. תודה רבה.